יש קושיה על השרשרת הלא טובה הידועה, אשת יפתו, אישה שנואה, בן סורר ומורה. אומר רש"י, שרשרת הגיונית. אם אתה מתחתן עם אישה בגלל שהיא יפה, בסוף אתה שונא אותה. אי אפשר לבנות נישואין על יופי. בסוף ימצא יפה ממנה. אז מה יהיה? וגם אם הגיל היא פחות יפה. וגם הוא מתרגש מהיופי, אחר כך הוא לא מתרגש מהיופי. איגור מצווה. ספר תורה יפה, אבל קודם צריך שיהיה כשר. אחר כך אפשר לשים בגזלין, איזה בד יפה. אז מי שמתחתן בגלל היופי, אז זה מביא שנאה. מה, אז אי אפשר להתחתן עם אישה יפה כבר? מסר כתובות י"ז עמוד א', קלנה וחסודה. ואם הייתה חיגרת או סומה, אתה אומר קלנה וחסודה, אומרים בית שמיים, מדבר שקר תרחק. אמרו בית הלל, אז קנה אדם משהו בשוק, יגנה, יגנו או ישבחו? ישבחו, נו, הוא כבר קנה, מה תגיד לו? מכאן שתהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות, קושיה על בית הלל, מה אם תרצו על בית שמאי? אז הוא שקרן. אלא כדי לא לצייר אותו משקרים, כן, אהבה חסודה, כן, זה דווקא טוב שהיא חיגרת ככה, זה נעשה כזה חן, ומה שהיא סומה זה נפלא, היא לא תראה כל השטויות שאתה עושה, אל שלום בית, זה שקר. אומר המהר"ל, בנתיב האמת, לא נכון. יופי, זה לא אובייקטיבי, זה סובייקטיבי. האמת, לגבי היופי, היופי הסובייקטיבי הוא האמת. במילים אחרות, לא בגלל שהיא יפה, הוא אוהב אותה, בגלל שהיא אוהב אותה, היא יפה. היא הכי יפה בעולם. אבל אם הוא מתרתן בגלל שהיא יפה, אז בסוף היא שנואה. אם היא שנואה, אז יש שאלות שנולד בן סורר ומורה, כשהאבא שונא את האימא, זה צריך פירוש. הגיוני. אבל מותר להתרתן עם אשת יפתו. זה מותר. כתוב ברמב"ם, בגמרא, מותר. אז אם הוא עשה דבר מותר, הוא לא עשה עבירה, למה יענה? תשובה, אומר ספר חסידים, רבי יהודה החסיד, זה מותר, אבל זה מסריח. אבל זה מגעיל, אבל זה טמא. רגע, אבל אם התורה אומרת על דבר שהוא מותר, אז הוא לא טמא. זה יוצא דופן. על פי רוב, עבירה זה טמא, כמו שכתוב, לא תטמאו בהם, ונטמאתם בהם, וניטמתם בהם, עבירה מטמטמת, עבירה מטמטמת, עבירה זה טומאה. ומצווה זה קדושה, מה שקידשנו מצוותיו וציוונו. זאת אומרת, מי שעושה עבירה, הוא גם מתרחק מהדבקות האלוקית, הוא גם נטמא, וגם החיים שלו נהרסים. מי שעושה מצווה, גם דבק בשם, גם מלא קדושה, גם החיים מלא ברכה. בסוד מעבר יבוק, ייחוד, קדושה, ברכה. ואם עושה עבירה, פירוד, טומאה,
כללה. אז אם זה מותר, אז לא יכול להיות תומה, לא יכול להיות כללה. תשובה, זה הכלל. פה יש יוצא מן הכלל. כי פה כתוב בפירוש ברש"י בשם חז"ל. דיברה תורה נגד היצר הרע. אם אתה לא תתיר לו את זה, הוא יעשה דבר יותר חמור. עדיף שיעשה עבירה פחות חמורה, מאשר עבירה יותר חמורה. אבל זה עדיין עבירה. אם אתה תיתן לי כסף, לא אספר לאשתך שזה השאלות שאתה שואל בישיבה. כי אם אני אספר לה, היא לא תיתן לך יותר לבוא לישיבה. יש פה מלא גדולות בו. איזה בן זו יודעת את זה? הבועל כותית בפרסיה קנאים פוגעים בו. פורגים אותו. זה אפילו המצווה היחידה שאתה רואה מישהו עושה עבירה, שולף אקדח, יורה, מחזיר. גמרנו, וכל הקודם זוכה, לא להידחף, העלולים לפצוע אחד את השני. נו באמת. מה זה אומר? יבוא לשכנע אותי שזה ת... אבל רש"י אומר זה נגד היצר הרע, עדיף שיאכל שחוטות, תמותות ולא מתות ונבלות. זה עבירה. מה התורה אמרה? נו, אז זה התירוץ, זה מה שאומר ספר חסידים. זה עדיין עבירה. אבל עדיף שתעשה עבירה יותר קטנה, מעבירה יותר גדולה. אני רואה בן אדם אוכל חזיר, אני אומר, טוב, אני אתן לך, אני יודע מה, גבינה לבנה. אבל לא חיכיתי 6 שעות, לא מהחזיר, מבשר אחר. אבל עדיף לא לחכות 6 שעות מאשר לאכול חזיר. יש תשובה של רב שלמה זלמן ארבך במנחת שלמה, שאני לא עובר לפני עיוור. אדם עושה עבירה גדולה, אני משדל אותו. במקום זה לעשות עבירה יותר קטנה, אני לא עובר לפני עיוור. אני לא מכשיל אותו בעבירה, אני מציל אותו מעבירה. אז כמה שאפשר לצמצם עבירה, מצמצמים. אבל זה עדיין עבירה. לא תמיד עושים את זה. יש גם כלל, הלעיתהו לרשע וימות. זאת אומרת, יש גנב, הוא גונב פירות, אבל אולי הפירות האלה הם אורלה. אורלה הוא לא אוכל. הוא גנב דתי. אז אולי אני חייב לשים פתק, אוכלה, כדי להציל את הגנב מאוכלה. לא. אני צריך לדאוג לו. הלעיתהו הוא לרשע וימות. אני לא צריך לדאוג לו. שיאכל אוכלה. אבל למה לא למעט את העבירה? שאלה טובה. כי לפעמים כן ממעטים, לפעמים לא. אבל יש גנבים דתיים. יש בסוף מסכת ברכות בן יעקב. גנב שמתפלל לשם, לעזור לי לגנוב. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו לגנוב. טוב, נו, זה לא ככה, וכן הלאה. אם כן, תשובת הרשב"א, ר"ח. יש שודדים, מאפיונרים, צריך לתפוס אותה. אבל איך לתפוס אותה? צריך להיעזר מגנבים זוטרים. תכרות ברית עם הגנבים הזוטרים, אומר רשב"א, כדי לתפוס ולהרוג את הגנבים החמורים. אבל גם הגנבים הזוטרים הם הגנבים. אז מה אתה רוצה? מי יעזור לך לתפוס גנבים גדולים? מה, תלמיד ישיבה? הוא יודע מי גנב? מי במאפיה? הם יעזרו. איך קוראים לזה? עד מדינה. עד מדינה הוא גנב. הוא פושע. זוטר.
אומרים לפושע זוטר, תעזור לנו לתפוס פושע גדול, ואנחנו ניתן לך תעודת זהות, לברוח לאמריקה וזה וזה וזה. מותר. תשובת הרשב"א. כי יותר טוב לתפוס את הגנבים הגדולים, את ה... מאשר לא לתפוס כלום. אחר כך אומרים לגנבים הקטנים, אומר הרשב"א, תשבו בשקט. אתם יושבים בשקט, בסדר. אם אתם עושים צרות, גם נחזיר אתכם בבית הסוהר. ככה, זו שאלה הלכה למעשה. שם, בספרד, היו שודדים. יהודים, או גויים, לא יודע. הוא מביא הוכחות. מסכת. אבל, לא נתבלבל. לא בגלל שהוא משתף פעולה עם הגנבים הקטנים, זה כבר מותר, זה עבירה. מביא דוגמה, הוכחה, שתי הוכחות. פסוטה מ' ת' עמוד ב', אומרת הגמרא, אם גברים שרים ונשים עונות, כלומר זה מקהלה, הגברים קול ראשון, הנשים קול שני. אומרת הגמרא, פריצותא. אבל אם נשים שרות וגברים עונים, נשים קול ראשון, גברים קול שני, אש בנאורת, יותר חמור. למה יותר חמור? כי הגברים, כשהם קול ראשון, תיאורטית לא צריכים להקשיב כל כך לנשים, הם שומעים. אבל אם הם קול שני, הם צריכים להקשיב כדי להתאים. אפשר לדעת כמה מן נפקא מינה, מה אתה מחלק ציונים? כן, לבטולי היי מקמי היי, לבטל זה מפני זה. רש"י, אם אתה לא יכול לבטל את שניהם, אתה לא יכול. אתה תבטל את הכי חמור. אבל זה עוד לא אומר שהראשון הוא לא עבירה, הוא עבירה. אבל כל הכבוד, הורדתי. ומביא הוכחה ממסכת עבודה זרה י"א. כשרבי יהודה הנשיא היה עשיר גדול, היה נותן כסף שאת הקורבן של עבודה זרה, במקום להקריב ביום של עבודה זרה, הקריבו יום אחר. הוא עוזר, לא. למעקר באי, הוא רוצה לעקור, ואבי פורטה פורטה, הוא עושה קימה קימה. הוא יגיד לבטל עבודה זרה, לא ישמעו לו. אז הוא מזיז את היום, אז זה מחליש. כי אם עושים עבודה זרה, לא ביום של עבודה זרה, זה פחות עבודה זרה. זה לא ביום, אני לא יודע מה. אז הוא מחליש. אבל זה עדיין עבודה זרה. אז לכן, כאשר התורה מתירה דבר, לא רק בגלל שזה משום דיברה תורה כנגד יצר הרע, אומר ספר חסידים, אבל זה עדיין נשאר עבירה, זה עדיין טמא. אה, זה טמא, אז יש שרשרת, אז הוא אחר כך מסתכסך עם אשתו. מה, בגלל שהתורה התירה לו להתחתן, אז הוא לא מסתכסך איתה? הוא מסתכסך, כי הוא שבוי, הוא השבוי על ידי היופי. ואם הוא מסוכסך עם אשתו, אז זה מועיל שהקדוש ברוך הוא התיר כדי שהבן לא יהיה סורר ומורה? זה לא מועיל, זה דברי תורה כנגד יצר הרע, כן? ברגע שהוא שונא אותה, אתה אומר, אם הוא שונא אותה, הוא יכול לגרש אותה. הוא יכול, אבל יש הרבה גירושים בעולם, אבל יש גם הרבה לא גירושים. וגם אם הוא, מגרש אותה, ילד של הורים גרושים, שאחד שונא את השני, הם גם נהרסים. לפעמים הורים מתגרשים ונשארים חברים טובים, וזה בסדר, לילד. אבל הרבה פעמים מתגרשים ומציקים הצקת מוות אחד לשני. אז זה לא יעזור לנו. זה לא רבי יוסי, שאשתו הייתה מציקה לו כל כך הרבה שבסוף גירש, אחר כך אמרו לו, אין לה מה לאכול. אז כל החיים שלו הוא פרנס אותה. לא כולם הם רבי יוסי. כן, מי רצה עוד לשאול?
למה לא אומרים על זמרי בן סלו שהוא רצה להקל? אבל זה דיברנו בפרשת פנחס לפני שנה וחצי, וזה הודפס השנה על הדף שנקרא, שכחתי, שורי שלמה. כי זה משהו אחר. אתה עושה רשמי. אתה הורס בזה את הכל. כי זה תשובה, זה עקדת יצחק, כף. עדיף שהרבה אנשים יעשו עבירות, מאשר הרב יגיד מותר. כגון שהיה בספרד, היה ניוף אצל היהודים. אז היו קהילות שאמרו, הקהילה תעסיק פנויות, תבולות. ואז זה יהיה טוב. זה עבירה פחות מאשר ניוף, עם אשת איש. חלק הניוף גם היה עם גויות, שהגויים יכולים להרוג אותו. זה סכנת נפשות. יש גם תשובת הריבש על זה. הריבש אומר, אני לא יודע, אני לא יודע. אבל בקדת יצחק ויצחק רמה, הוא אומר, לא, אדם פרטי עושה עבירה, עושה עבירה. אבל פה זה הציבור שנותן לו חותמת. עבירה קטנה עם חותמת של הרבנים, זה יותר חמור מעבירה גדולה שאדם עושה, טוב, נו, הוא פושע. אז לכאורה זה קושיה לשת יפתו. בוודאי זה קושיה. אם לא היה כתוב בתורה שמותר לשת יפתו, לא היינו עושים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, למה? אמרנו, זה צבא. צבא זה מקום מיוחד, זה עם כללי חירום מיוחדים. אם לא, ודאי לא היו אומרים. זה תשובה של הרב קוק. מקדש מעט. בסוף מאמרי הראייה. בית כנסת עם שתי עבירות. בית כנסת אורתודוקסי. יושבים מעורב, ויותר חמור, שרים בנות שעות. הוא אומר, הרב קוק, שיש לזה דין עיר הנידחת. עיר הנידחת זה לא אדם פרטי שעובד עבודה זרה, זה כל העיר. אבל הם לא עובדים עבודה זרה. הרמב״ם אומר, לא, עיר נידחת זה לאו דווקא עבודה זרה. הוא מוכיח את זה מבני גד ובני ראובן. מה הם הקימו? מצבה. אסור. אסור להקים בית מקדש חלופי. באו למלחמה להרוג כל בני גד ובני ראובן. בסוף לא יבנה, פנחס, עשה שלום, ברוך השם. אבל זה לא עבודה זרה. אומר הרב קוק, לא משנה. הרמב״ם אומר לא משנה. קהל ועדה שפוסקים דבר אסור, שהוא מותר, זה דין עיר הנידחת. אז כמובן הרב קוק לא אמר שבית הכנסת הזה עכשיו יקחו חרב, יהרגו את כולם. הוא אומר זה מצוד הרע. אותו דבר הסברה של זמרי בן סלו. זה דיברנו לפני, כתוב בדף. אבל לכן יש מצבים הלכתיים, כמו שהבין מתשובת הרשב"א, ולפעמים אומרים, הליטים עולה רשע בימות, או עקדת יצחק, או מורה מבוכים עיר הנידחת, או מקדש מעט. מה החילוק? זה נושא ארוך. אבל גם כשמתירים איסור קל, כדי שלא יעבור על איסור חמור, הוא עדיין עובר על איסור. זה לא שהאיסור נעלם. כן? כן. שהוא התחתן לנפש את יפתו. מה? נו, אתה רואה איזה קטסטרופה יצא? זה מה שאנחנו אומרים. העבירה מתחלקת לשני חלקים. יש... אתה מורד בקדוש ברוך הוא, ואתה מתמא. מרד, הוא לא מרד בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא התיר. אז הוא לא מרד. אבל מתמא זה עדיין מתמא. אז קרא אבשלום וכן הלאה. למה דוד בכל זאת עשה? טוב, זה לא הנושא.
כרגע. על כל פנים מה שכתוב, שדוד המלך היו לו תף, זה בגמרא קידושין בסוף, תף, יש את יפתו, זה לא יכול להיות. 400 יפתו, הרי מותר כל מלחמה יפתו אחת, והוא לא עשה 400 מלחמות. אז יש אומרים לו, חטא יפתו, חטא תו, זה צריך לתקן. טוב, גם חטא זה הרבה. אבל הגמרא שם אומרת שאלה שנולדו מדוד, מי יש את יפתו, הם היו בצבא טיפוסים חזקים וקשים, ומטילים חיטתם על האויב. יהודים, עדינים, עדינים, מנשקים ערבים, מלטפים ערבים, ובני אשת יפתו. זה משהו אחר. לכן גם זה, על פי סדר הנהגה אלוקית, היה צריך להטיל אימה על האויבים. ואלה אנשים קשים, אשת יפתו. לא היו ממש מגויסים לצבא, אבל היו ביחידות מיוחדות. יחידות מיוחדות. לשכנע. טוב, יוצא ש... גם כשאדם עושה עבירה, הקדוש ברוך הוא יודע להחזיר. אבל זה עדיין עבירה. כן. יש נושא של הגיור. מה? איך זה עובד אצל יפתו? אין דין, היום אין דין יפתו. איך, אז זה עבד. אם הוא מביא אותה, אם היא רוצה להתגייר, היא מתגיירת, נגמר הנושא. אם היא לא רוצה להתגייר, היא צריכה לקבל 7 מצוות ננוח, ואז היא גר תושב. לא רוצה לקבל 7 מצוות ננוח, זה דין שבוי שלא מקבל מצוות ננוח, עושים לו כרטיס העברה לעולם הבא. עיין שם ברמב״ם, יש כל הפרטים. אם אתה צריך למשהו, תדרוך. אבל היא בוחרת. כי לא כופים על גוי להתגייר. אבל אם הוא שבוי, כופים עליו לקבל שם מצוות ננוח. אם לא, אז הוא חייב איתה. טוב, השם יעזור.